טוב, לצערנו, באמת, הרבה אנחנו שומעים לאחרונה, עלה המוות בחלוננו, 48 שעות, הרבה הותר לפרסום, 13 אנשים עם משפחות. יש שאלה שנשאלת הרבה, כי אנשים לא יודעים בדיוק איך לעשות אותה. אנחנו יודעים שאנחנו מקימים לנפטר, מקימים לו מצבה. מתי מקימים את המצבה? בשבעה, בשלושים, אחרי שנה? אז קודם כל, המצבה הראשונה שמוזכרת בתורה זה המצבה שהקים יעקב אבינו. יעקב אבינו הקים מצבה על קברה של רחל, כמו שכותבת התורה, ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. מה המטרה של מצבה? על פי פירושו של רש"י בספר יחזקאל, זה בשביל הכהנים, שלא ייכשלו בטומאת מת, ידעו, יש כאן מת, הם לא יכולים לעבור, מאיפה ידעו, אם לא ישימו שם מצבה, איך הם ידעו? אז זה עיקר המטרה, זה כמו מעין ציון, מעין סימן על הקבר. אבל בעיקר המצבה היא עדות להישארות הנפש ועדות לתחיית המתים. כמו שאומר דוד המלך בספר תהילים, ויציסו מעיר כעשב הארץ. האבן הזאת היא נקראת מצבה, למה? כי כביכול הנפטר הוא עומד ניצב והוא עתיד לקום לתחייה. זה עדות להישארות הנפש. יש למצבה מטרה נוספת והיא לייצב את הקבר ולהבליט אותו כדי שידעו שהנפטר הוא נמצא שם, כדי שיבואו והתפללו לעילוי נשמתו, שעשו לימוד לעילוי נשמתו, וגם מצבה זה מלשון ניצב עומד, שהוא הנפטר, הוא יעמוד לנו בתור מליץ יושר. אומר הזוהר הקדוש, אלמלא תפילת המתים על החיים, אנחנו לא מחזיקים בעולם הזה חצי יום. אז אנחנו רוצים שהוא יעמוד לנו בתור מליץ יושר, לכן יש מצבה. אבל מעבר לזה יש נחת רוח גדולה מאוד לנפטר כשמקימים לו מצבה, היות והמצבה היא משכן לנפש, כמו כיסא עבור הנפש של הנפטר. לכן כותב מרן החידה, רב גדול שציווה שלא יבנו לו מצבה על הקבר שלו, לא שומעים לו. למה? כי אם הוא היה יודע איזה תועלת ואיזה תיקון יש בהקמת מצבה, אנחנו בטוחים שהוא לא היה מצווה דבר כזה, ולכן אנחנו לא שומעים לו. מהסיבה הזאת לא מעכבים את הבנייה של המצבה. יש אחרונים שכתבו להעמיד את המצבה רק אחרי שנה מהפטירה. למה? כי אחת המטרות של המצבה זה שהמת הוא לא ישתכח מהלב, וכידוע חכמים אמרו, הם גזרו גזרה, גזרה על המת שישתכח מן הלב תוך 12 חודש. אז אחרי 12 חודש שלא ישתכח מן הלב, אז הנה מקימים מצבה ב-12 כדי שלא ישתכח מן הלב. יש כאלה שמקימים את המצבה ב-30, ביום ה-30, ביום החודש, או סמוך ליום השבעה. אבל מדברי הראש מוכח, וככה גם הובא בשם רבנו ארי, שצריכים להקים את המצבה תכף ביום השביעי לפטירה. מיד איך שמסתיימת האבלות. הרי היום השביעי זה מקצת היום ככולו, קמים מהשבעה, ואז מיד הולכים להקים את המצבה. למה? יש איזה טעם על פי הסוד. שבמשך ימי השבעה, יש שבעה מקיפים של הנפש הנפטר שנמצאים בבית, וקשה להם להיפרד מהבית. לכן מה קורה איתם? הם הולכים ובאים מהקבר לבית, מהבית לקבר, הולכים וחוזרים, ולכן אחד הדברים גם שנוהגים לעשות בבית של נפטר, זה להדליק נר נשמה, לאותה נשמה שהיא מגיעה לתוך הבית, שקצת יגרום לנחת רוח. ובבוקר של היום השביעי שהאבלים קמים מהאבלות, הנפש הולכת למנוחתה עד המקום של הקבר, ולכן צריכים כבר ביום הזה להקים את המצבה ביום השביעי, שזה כי היא משקל לנפש. יש בזה תיקון גדול לנשמת הנפטר, ולכן נזהרים מאוד, פרט לזה שצריכים לכתחילה להשתדל להקים את המצבה ביום השביעי, יש עוד כמה דברים מאוד חשובים במצבה שראוי להיזהר בהם. נזהרים בדבר נוסף שצריך להיזהר, הדבר הראשון קודם כל זה הכתב של המצבה, שיהיה רק בלשון הקודש, וגם התאריך של המצבה, שיהיה תאריך עברי, שאנחנו מונים מיום בריאת העולם, ולא תאריך לועזי, כי זה גנאי לנפטר. הנפש, מה היא מכירה? תאריך לועזי? היא מכירה תאריך עברי, לא מכירה תאריך לועזי. המהר"ם שיק החמיר בזה מאוד, ולכן הוא כותב להסיר את המצבה שכתבו עליה תאריך לועזי ולעשות מצבה חדשה. או לכל הפחות לתקן, להביא מומחה שיתקן עם טיט וגבס, ימחק את התאריך הלועזי וישאיר את התאריך העברי. ואם זה גורם למחלוקת בבני המשפחה, הם לא מכירים תאריך עברי, הם מכירים רק תאריך לועזי, והם מתעקשים לכתוב תאריך לועזי. אז מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, הוא כבר הורה, נתן פסיקה בדבר הזה, לכתוב את התאריך העברי ולהוסיף בצד או בקטן יותר גם את התאריך הלועזי, אבל לא מוותרים על התאריך העברי. למה? כי זה לא נעשה כוונה כדי לשנות את המסורת, אבל לכתחילה צריך ללמד את המשפחות בלשון רכה, דברי חכמים בנחת נשמעים, לכתוב רק את התאריך העברי, אין צורך בכלל בתאריך הלועזי, כי זה פוגע בסופו של דבר במנוחת הנפטר. ומה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים של הנפטר יהיה מנוחה, לא רוצים לפגוע במנוחת הנפטר. דבר נוסף וחשוב הוא לרשום במילים שקולות ומדודות תארים על הנפטר. יש מגילות, כותבים על הנפטר, למה? כי בשמיים מדקדקים מאוד, וכשהוא עולה למעלה,
אז ורשמו על המצבה כל מיני דברים טובים ממנו, אומרים לו, מה זה כל הדברים האלה שרשמו עליך במצבה? איפה זה? אנחנו לא מכירים, לא ראינו. טובים אותו שם. והדבר החשוב ביותר, כותב החפץ חיים בספר שלו שנקרא אהבת חסד, יש אנשים שרוצים לעשות זיכרון להורים שלהם, והם בונים מצבה יקרה מאוד, משה איש יקר מאוד, וכותבים עליה באותיות זהב, חושבים שיש בזה נחת רוח גדולה לנפטר, מה הוא עושה לו עכשיו? בית, כיסא לנשמה, בית, חתיכת בית, עם שיש, עם כתיבה מזהב, אומר החפץ חיים, זה טעות גדולה מאוד, אחרי שהנפטר הולך לבית עולמו, הוא רואה שאין שום תועלת, לא בכסף ולא בזהב של העולם הזה, אלא רק ממה? מתורה ומצוות שהוא עשה, זה מה שזה, ואסף, והספיק לאסוף, כאן בעולם הזה, לכן איזה תועלת תהיה לו במצבת יקרה? דוד המלך אומר, וקוראים את המזמור הזה, מבית של נפטר, אל תירא כי עשיר איש, כי לא ירד כבוד ביתו, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו, לא ירד אחריו כבודו, כי מותו חייב יברך, על מה הוא יברך? הוא יראה את התורה, את המצוות, המעשים טובים שהוא עשה, דבר קטן, ובעולם למעלה זה דבר גדול, אז הוא מבין שכל הכסף, כל הזהב, הוא נחשב למאומה, לכן מה ראוי, כותב החפץ חיים, יותר טוב לעשות מצבה פשוטה ורגילה, מצבה רגילה, לא צריך להדר, ובשאר הכסף שרצית להשקיע במצבה, תקנה ספרי קודש, תקנה סידורים, תקנה תהילים, תקנה ספרי הלכות, ותשים אותם בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, ותקדיש אותם לעילוי נשמת הנפטר, על מנת שיתפללו בהם, ועל מנת שילמדו בהם, וזה הנחת רוח הכי גדולה שיש לנפטר. למה? כי עכשיו איך אתה יכול להועיל לו? איך אתה יכול להועיל לו? הוא נפטר מן העולם, במתים חופשי, מצוות הוא לא יכול לעשות, אבל אתה יכול לזרוק לו מפה פרחים, אתה יכול לזרוק לו מפה זכויות, איך? תיקח ספרים, תקדיש אותם לעילוי נשמת הנפטר, תעשה מצוות, לעילוי נשמת הנפטר זה מה שהוא צריך, הוא לא צריך מצבה משיש, לכן הלכה למעשה צריך להשתדל לעשות, להקים את המצבה כבר ביום השביעי לקבורה, ויהי רצון שיקוים בנו הכתוב, הקיצו ורננו שוכני עפר בעזרת השם, שנזכה לראות בשוב השם ציון, נזכה לראות בתחיית המתים בקרוב, ונזכה לא לשמוע את המילים עוד, המילים המזעזעות האלה, הותר לפרסום, שלא נשמע אותם, שנשמע רק בשורות טובות בעזרת השם.